טוב, שלום לכם. יש לי מגביר נורא חזק. יש לי דרישה שזה יהיה באנגלית? סילביה is the only one I know is not, she's not here. But she actually complained last time that it was not in English. אני בכל מקרה אמשיך בעברית, אלא אם כן תרשו פורש אחרת. אז קודם כל אני מתנצל על ההזזה של השיעור. פשוט יש לנו פה הרצאה מיוחדת היום בחמש, הרצאת הלר, שמקווה שחלק מכם יישאר בשבילה גם כן. שבוע שעבר לא היה שיעור, נכון? אז רגע, ואתה דיברת בינינו, נכון? נתתי איזה חמש הרצאות שונות בשבוע האחרון, שכחתי. טוב, אז אנחנו התחלנו לדבר על איזשהו מבוא מאוד, מאוד תמציתי ולא כמותי לקשר שבין חיזוי, תפיסה ואינפורמציה. אתם בכל זאת זוכרים את השיעור הקודם? אני אעשה איזה רענון קצר של המושגים רק בשביל באמת להזכיר על מה אנחנו מדברים. אז אמרתי שבעיקרון אנחנו מסתכלים על תפיסה בתור, תפיסה והתנהגות היום, לפחות אני מסתכל וגם הרבה אחרים, בתור איזה מעגל שקושר אותנו עם העולם דרך שני ערוצים שדרכם זורם מידע. הערוץ הראשון קראתי לו הערוץ התפיסתי, שכולל כמובן גם את השמיעה, אבל לא רק את השמיעה, את הראייה, את המישוש, את הריח, את כל הצורות שבהן מידע מגיע אלינו מהעולם, דרכם, כל התפיסה החושית. ומה
שמאפיין אותנו יותר מכל כיצורים חיים זה העובדה שאנחנו לא רק קולטים מידע, אלא גם מנצלים את המידע לצורך קבלת החלטות, התנהגות ותכנון, וכל הדברים שאנחנו קוראים להם בגדול high-cognitive functions, זה בעצם הדברים שמאפיינים אותנו יותר מכל דבר אחר כיצורים חיים. כלומר, גם עצמים דוממים קולטים מידע במובנים בצורה כזו או אחרת מהעולם, אבל רק יצורים חיים מנצלים את המידע הזה כדי להשפיע על עתידם ועל תחושתם וכל מה שהם רוצים. ואת שני הדברים האלה אנחנו מתארים בעזרת שני זרמים או ערוצים, כן, כמו שאנחנו קוראים לזה, שדרכם זורם מידע, ואני תמיד אוהב לחזור על ההגדרה היפה הזאת של פוסטר, של המעגל הזה, כן, מעגל התפיסה הפעולה או ה-perception action cycle בתור circular flow of information between the environment and the organism. והמילה information כאן קצת דורשת הבהרה, ועליה אני התעכבתי די הרבה, כן, אנחנו אומרים שבסך הכל, תחשבו על זה באמת לעומק, זה הגדרה מאוד, מאוד ממצה לדעתי ומקיפה של התופעה שצריך לקרוא לחיים מהרמות הנמוכות ביותר שלהן, אבל ודאי זה מאפיין גם את אותנו כבני אדם ואת הצורה שבה אנחנו גם מתקשרים אחד עם השני וגם מתקשרים עם הסביבה, ואני חושב שמוזיקה היא ניצול נפלא של התכונות של המעגל הזה, ולכן אנחנו רוצים להבין לטוב יותר את המשפט הזה של פוסטר, מה בעצם הכוונה ב-circle of flow of information. עכשיו, כמו שאמרתי, כן, מעגל התפיסה או החלק התפיסתי, התנהגותי, או הסנסורי מוטורי, או בכל מיני רמות שאפשר לקרוא לו, מופיע בצורה מאוד ברורה במוח שלנו, כן. בגדול, מאוד בגדול, קליפת המוח, שתי המספרות, מחולק את החלק הקדמי והאחורי, זאת אומרת הקדמי והאחורי, שהקדמי עוסק בגדול בקבלת החלטות, ובחלק ההתנהגותי, תפיסתי, חיזוי של ההתנהגות שלנו, והאחורי עוסק בגדול, הוא משקף, לא הייתי אומר עוסק רק, הוא משקף בעיקר את אותם אזורים שקוראים להם תפיסתיים, סנסוריים, ובעצם כשאנחנו מדברים על המעגל הזה, אנחנו לא מדברים על מעגל אחד, מדברים על הרבה מאוד מעגלים. מעגל סנסורי מוטורי קצר שנמשך עשרות מילישניות, קורה בעצם ממש באזור הבריף לפעולת הזה במרכז קליפת המוח שלנו, ששם האזורים הסנסוריים מוטוריים החושי, השרירים והתפיסת המגע נמצאים ממש די ליד זה, ויוצרים שם מזמין מפה כזאת של כל הגוף, מעוותת קצת, כמו שאתם יודעים. אז כמו שאנחנו מתרחקים מהאזור הזה, אנחנו בגדול, שוב, בצורה מאוד, מאוד high-level, מערבים מעגלים יותר גדולים בזמני עיבוד, בזמני תפיסה יותר גדולים. כמו שאמרתי, אני מבין את המעגל הזה כמונה על ידי חיזוי. לא רק אני, כן, זה תפיסה שלמה בחקר המוח שמדברת על ה-predictive brain בתור בעצם המנוע העיקרי שמניע את התפיסה שלנו. אנחנו, כדי שהמעגל הזה יהיה אפקטיבי, אנחנו צריכים לנחש את העתיד. דוגמאות לקחנו רבות, אנחנו מצוקים בקורס הזה בעיקר בתפיסה האודיטורית, אז הבאתי לכם את הציור היפה הזה שלקחתי עם אלי ומירב וממור, שגם אלי הציג אותו, שמדבר על ההיררכיה הישירה וההפוכה בתפיסה השמיעתית, שאומר שלמרות שלכאורה אנחנו קולטים את הצליל האקוסטי ברמת הגל, גל הלחץ, גל אותו גל קול שאלי תאר לכם כבר מאוד יפה, כבר כל הרכיבים המעניינים שלו, של התדר והעוצמה והפיץ' וכל מה שאתם רוצים. בעצם, כל מערכת התפיסה הצלילית שלנו, במיוחד תפיסה והבנת השפה, מבוססת על מנגנון גבוה יותר בהיררכים. ובעצם, אנחנו יודעים היום שבאיזשהו מובן אתם, למשל שאתם מקשיבים לי עכשיו, מנחשים את המילים שאני אומר במידה רבה מאוד, ובעצם מצפים למילה שגם אתם לא מודעים לזה, אתם בוודאי לא מודעים לזה, ועושים יותר תהליך של יצירת השערות על מה שמגיע ובדיקה שלו ברמה הנמוכה, מאשר בנייה של המודל של המילה באופן ג'נרטיבי, מה שנקרא bottom up. כמו שאמרתי פעם קודמת, זה לא אפשרי, פשוט מבחינה חישובית אין לנו זמן לזה, וזה גם נראה גם בפסיכופיזיקה וגם בהרבה מאוד דברים אחרים, שחלק מהם שמעתם מאלי וחלק אולי שמעתם אחרים. אנחנו מאמינים שאנחנו קודם מייצרים את ההשערות הגבוהות ואז בודקים אותן, ואיכשהו המנגנון התפיסה שלנו
הוא מנגנון שרץ קדימה לטווחים ארוכים של זמן באובייקטים שאנחנו קוראים להם high level או גבוהים, או גבוהים בהיררכיה התפיסתית שלנו, מושגים עמומים אולי במושגים של רזולוציות קטנות בזמן, אבל מאוד חשובים מבחינת תפיסה, ואחר כך יורדים לרמה נמוכה. דרך אגב, ההסבר הזה של הרבה השאר הכי, אין לא להתגש ממני להגיש את זה, זה לא ההסבר המקורי של כותבי הדבר הזה, זה ההסבר שאני נותן, והלכו איתי בלבד. עכשיו, זאת אומרת שההסבר שהרבה השאר הכי הזה נובע מהצורך לחזות יותר עמוק. הוא גם מסביר, לפי דעתי, גם את הצורך לחזות, מסביר גם את הרבה השאר הכי ואולי עוד כמה דברים. ובין היתר, אחד הדברים הכי מרתקים היום בחקר המוח בכלל, זה איך נוצרות ההיררכיות האלה, איך הן נתפסות, מהם המנגנונים החישוביים, המתמטיים, שמאפשרים לנו בסופו של דבר ללמוד את גם את ההיררכיות התפיסתיות וגם את ההיררכיות המוטוריות וההתנהגותיות, שהופכים אותנו ליצורים יותר ויותר חכמים. ככל שאנחנו מתכננים טווחים יותר ארוכים, אנחנו דורשים למושגים יותר אבסטרקטיים ויותר גבוהים של תפיסה ושל התנהגות. יש שאלות עליו על העניין הזה עכשיו? הטמעתם את זה? אוקיי. ואז אמרנו שאנחנו רוצים, כן, שוב, המוח עצמו משקף את באזורים השונים שלו את החושים השונים, בחלק האחורי בעיקר, כן, ראייה, שאמרנו שמתחילה פה באזור 17, הזכרתי את השפה שנמצאת פה באזור ברוקה ובאזור ברניקה, שבעצם שני אזורים שאחד מהם קצת יותר מוטורי והשני קצת יותר תפיסתי, שקשורים לעיגול של השפה. אנחנו יודעים שהאזורים האלה גם משתתפים בתפיסה של מוזיקה וכן הלאה וכן הלאה. יש עוד אזורים שאנחנו נוהגים לזהות אותם גם בקורטקס וגם בחלקים התת-קורטקליים, מה שנקרא predictive brain, כן, אותו מוח שעוסק במיוחד בחיזוי, לדעתי זה כל המוח, כן, בסופו של דבר. אם אנחנו יודעים לחזות טוב, אנחנו גם יודעים להעתיק ממנו את אלה. ונדבר על התמונה הזאת, אנחנו יודעים שאנחנו לומדים סקיל מוטורי באופן מובהק, למשל דבר כמו נגינה על פסנתר, או איזשהו דבר מהסוג הזה, אנחנו עוברים דרך שני שלבים שרואים אותם באופן מאוד ברור בפעילות המוחית. השלב שהיה לפני הידיעה ולפני ההטמעה המוטורית, שבה רואים פעילות באמת בסייקל הגבוהים, כן, באזורים שנחזקים רחוקים בחלק הקדמי והאחורי של קליפת המוח, זה הדמיה בפט, ושאנחנו מתורגלים, כן, שהצבעות כבר זזות לבד ושאנחנו חושבים על זה, אז הפעילות מתמקדת הרבה יותר במעגלים הנמוכים, והמעגלים הגבוהים דווקא הופכים בחשיבה גבוהה, כלומר, יש ממש כיווץ של מעגל הזה מהאזורים הרחוקים, אני לא יודע שוב מדי אינטרפרטציה מדויקת של מה שקורה כאן, אבל זה מאוד מתאים לי לסיפור שאנחנו באמת רואים פעילויות בזמן שאני צריך לחשוב ולהיות מודע למעגלים הגדולים ולהבין מה אני עושה, שולחות ומתכנסות לפעילות מטוריות בתוכנים גדולים. אותו דבר שוב בשפה, אני לא יודע אם הזכרתי את זה פעם שעברה, אבל שוב, באותו מובן אנחנו עוברים לחשוב, אני אוהב לחשוב. על השפה כמין רפלקציה של הסייקל הזה, של התפיסה, כן, המושגים שאנחנו קוראים להם מילים, למשל, אותם דברים שהשפה טורחת, במירכאות, השפה כקולקטיב, כאיזה אובייקט ארגוני קולקטיבי של חברה שלמה, טורחת לייצג אובייקטים במילים, כאשר יש להם ערך חיזוי והתנהגותי, כלומר שמסור שם אני יכול בעזרתם לחשוב קדימה ולתכנן קדימה. ואנחנו באמת רואים שפעם מפעילה בעזרת כל מנגנונים אחרים את אותו סייקל בשביל שני האזורים האלה שעובר ניקב וברוקה, ושאם אני לא אכנס לזה וקודרים עוד פחות. הזכרתי את הניסוי הזה שעושים בימים אלה, מי שעושה את זה זה ערן בטונק ואחרים, ומביא את עבודת המצמח שלו על ניסיון לזהות הפתעה הרמונית, וקצת קשר אל ההרצאה של נורי ומה אנחנו חושבים שאולי אנחנו רואים, אבל זה תקופה שאני אתם מאוד ספוריטיב. אני שגם צ'ק בזה הראיתי, כן, אני לפחות, פשוט לא רק אני, אבל אני לוקח על עצמי את האחריות, אם אני מבין שהזויים לגמרי, חושב שחלק המרכזי של המעגל הזה הוא לא בקורטקס, לא בקליפת המוח, אלא בחלקים התת-קורטיקליים, כשהחלקים התת-קורטיקליים הרלוונטיים בעיקר מבחינתנו, זה תחנת הממסור החושית שידועה קטלמוס, ותחנות הגרעינים הבזליים שמקיפים אותו פחות או יותר במין עטיפה כזאת של נתנמוס, ששם מתרחשים גם התכנון המוטורי וגם התכנון הפעולות יותר מסובכות. אני עוד חושב שהקורטקס, אני לפחות חושב על הקורטקס כמין ספרייה, שבה אנחנו מאפיינים את הזיכרונות ושם אנחנו גם ניגשים כדי לגלות את הפרטים, אבל המנוע של המעגל, כאן חדר
הדבקות של כל המערכת הזאת יושב לדעתי בחרמות הנמוכות יותר. אנחנו יודעים את זה גם כי מה שבאמת מניע את המעגל כולו, כן, בין הטלמוס והגרעינים הבזניים, הסטריאטום וחלקים אחרים שבגדול נמצאים בשני החלקים האלה, זה מערכת משוב כימית במידה מסוימת, שמונעת על ידי נורוטרנסמיטרים שונים ושונים, שבין היתר נופל לנו מנגנון של למידה, שראיתי שחלק מכם אולי למד אותו רק בשיעור האחרון כולו, לא ראיתי למידה מחיזוקים, אז זה באמת מנגנון שמחוזק כימית על ידי חומרים שונים, שאחד מהם, אנחנו לא נמצא פה, אני יודעת יש את זה, אני אומרת את הדופמין, שנמצא אי שם בגזע המוח, ועוד יותר באזור הזה של התחתית הסטריאטום, שמיוצר מאזור שנקרא סבסטנציה ניגרה, שממנו יוצר חומר, שמפרש כל הזמן באיזושהי רמה, ונותן לנו משוב לא סלקטיבי, כלומר, לא ספציפי, של לחיזוק חיובי, כלומר שמה שציפינו באמת יתרחש, אני מקבל דוז קטן של דופמין, שבו לי תחושה מאוד טובה בדרך כלל, וכאשר מה שציפיתי לא מתרחש, אני מקבל ירידה קטנה של דופמין. זה כמובן מאוד פשטני, הסיפור הזה, אבל אנחנו די מאמינים שביסודו הוא נכון, שבאמת המנגנון הלא ספציפי הזה של הדופמין, הופך להיות ספציפי באותם תאים שהיו פעילים. כאשר יש תאים שירו בסדר הנכון, דרך אגב. את הפוסט והפרסינפטיק הספקטיבית, ואני מדבר גם על זה דבר נורא חשוב מבחינת העניין של החיזוי. אנחנו יודעים ש... כל פעם שיש לי ציפייה שמתגשמת, לא חושב איזה ציפייה. ציפיתי לראות לשבוש את הרצפה שאני הולך, או ציפיתי לשמוע את האקורד המינורי ביצירה, או ציפיתי למכה על הראש, ומה שזה לא יהיה, כשזה מתגשם, אני אקבל איזו תחושת סיפוק, לא ספציפית. כל המנגנון אומר, אוקיי, קח דוז קטן של דופמין לכל המערכת, והדוז הזה שאומר, היה משהו, מה שהיה קודם היה בסדר באיזשהו מובן, איפה זה נהיה ספציפי? זה משפיע על אותם תאים, בדיוק על אותם תאים שירו בסדר של פרי ופוסט סינפטי, זה קודם וזה אחר כך, בדיוק באותו אזור שבו הפידבק הדופמינרגי הזה באמת משפיע. זה מנגנון מאוד מחוכם. זאת אומרת, אנחנו משתמשים בו היום ברעיונות דומים גם בתורת הבקרה, ועדיין לא מגיע לרמת התחכום הזה. שימו לב, על ידי פידבק לא ספציפי כמו דופמין, שנותן משוב לכל החלקים של הקדמיים בעיקר, הבאז הגנגליה, בקורטקס הפרונטלי, בשני היבטים שונים מאוד של זמן, אחד ברמה ממש מוטורית, כמו שאמרנו, פגיעה שם קורית דברים כמו פרקינסון, והשני ברמה הקורטיקלית, שפגיעה שם, שוב, לפי מיטב הבנתנו, קשורה לדברים כמו הפרעות קשב וריכוז, דברים כאלה, שזה הכל מאוד מעניין, שהכל מסתדר ביחד, אותו דופמין, כשהוא מגיע לזוג של תאים שירו עכשיו, פרי-פוסט, לפי מה שקוראים סנאפטיקה אינדפנדנט פלסטיסיטי, STDP, בסדר הזה נוצר חיזוק של הקשר. כלומר, המשוב לא ספציפי, זה היה משוב שמחזק רקמות ספציפיות במקומות עצמיים. זה מגנון מאוד יפה. מי שלומד, כאן הרבה כאלה, מי שומע את זה למשל קורס לבקרה, יודע שיש מנגנון אלגוריתם בקרה כזה שמוצא את אותו רעיון, שנותן פידבק גלובלי לכל הקשרים, ומחזק קורלציות חיוביות או שליליות, בלי שבכלל יודע מה המנגנון של המכונה, כי אני יכול לעשות מערכת שלומדת מחיזוקים, בלי שיש לי בכלל מושג איך היא בנויה. אם אנחנו נחזק באופן לא ספציפי כל פעם שקרה משהו בסדר הנכון. שימו לב דרך אגב שהחינת טיפה אינפרנסיטיטי, אני אגע בזה אחר כך אולי קצת יותר, מחזק בדיוק את מה שאני קורא predictive capacity שלנו, כי תחשבו רגע על שני תאים ש... כן, תמיד נותן את הדוגמה הזאת בהרצאות פופולריות, ניתן אותה גם פה. נניח שאתם עושים בחינה, תלמידים, ואתם מקבלים ברגע מסוים שאלה, ואתם מסתכלים מי פתר ראשון את השאלה. מי שירה ראשון, כן, מי שהגיב ראשון לתשובה, הוא בדיוק אותו אדם שאליו תרצו להתחבר, נכון? ומי שלמד זה ירה אחריכם, אבל מי שירה לפניכם תרצו להתחבר אליו, מי שירה אחריכם לא תרצו להתחבר אליו. תשבור, גם מה תעשה מערכת כזאת כקולקטיב? מערכת כזאת כקולקטיב, תחזק את הקשרים שמצליחים לראות קצת יותר מהר קדימה. וזה אפשר להראות מתמטית, שסוג כזה של חיבור, שהוא בדיוק החיבור שיש לנו במה שנקרא סינפטיקה אינדפנדנט פלסטיסיטי, שהפריק
אני אתחבר לאלה שמקדימים אותי, או אני אתרחק מאלה שאני מקדים אותם, שהם יחפשו אותי, מה שנקרא. אבל כל הרסת הזאת תתארגן בצורה שמחזקת מידע חיזוי. כלומר, היא סך הכל תחזה טוב יותר את העתיד. זה דבר מאוד מעניין. כלומר, העניין הזה של חיזוי העתיד מתחיל כבר בסינפסה. כן. תחושת ההנאה היא תחושה גלובלית כזו שאנחנו מקבלים אותה כנראה מהדופמין, ואני מנסה להגיד שבסוף שבוע המוזיקה מנצלת את זה, זה משהו שאין לנו הנאה גם ממוזיקה, אבל זה קצת פרפש. השאלה שלי, האם זה מתאשר גם במדידות אצל חולי פרקינסון, למשל אנשים שהדופמין, מערכת הדופמין שלהם פגועה או... אז א', אני לא יודע, אבל שאלתי את חגי, את חגי ברמן, אנשים אחרים שאמורים לדעת דברים כאלה, ואף אחד לא יודע, אבל שחולי פרקינסון סובלים באופן די טוטלי. אתה לא יכול, אי ההנאה שלהם ממוזיקה נגיד, היא דבר שולי יחסית לסבל הכללי שלהם, זה די דבר שקשה למדוד. התחושה שלי שאפשר לעשות ניסויים, תאים מבוקרים, אני לא מודע, אתם יודעים משהו, הניסוי שהראה שחולי פרקינסון נהנים יותר או פחות ממוזיקה, אבל אם זה קשור ואתה אומר את הדוקו מנרגית, דרך אגב, זה פגיעה במערכת הדופמינרגית, זה יכול להפוך כסף ברמה הרבה יותר נמוכה, ברמת הבאזל גנגליה. אבל מה שאנחנו כן יודעים, דרך אגב, לידי שדעות רבות, שדווקא לאנשים עם הפרעות קשב, מוזיקה בתנאים מסוימים עוזרת מאוד. אחת הסיבות שאנשים אנשים ברמות כאלה או אחרת של הפרעות קשב, לא נגיד שכל מי שנהנה ממוזיקה שהוא עושה משהו אחר, ובהכרח אני עם הפרעת קשב, אבל הרבה אנשים עם הפרעות קשב אוהבים לשים מוזיקה, וזה עוזר להם להתרכז. עכשיו מאוד מעניין, אדם עושה את זה. הסבר אפשרי, שהמוזיקה יוצר ציפיות שכל מה מוגשמות ומעלה לנו את רמת הדופמין, וזה עוזר לנו גם לשמור על הריכוז, כי אנחנו צריכים את הדופמין שם בדבר אחר. מאוד מאוד ספקולטיבי, אבל אני יכול להעיד מניסיון אישי שזה עובד. עכשיו, ניסיתי אחרי זה לתת לכם איזשהו מושג קצר למה אנחנו בעצם קוראים אינפורמציה. שוב, יש שאלות, זה הכל חזרה פחות יותר מה שאמרתי, קצת הרחבות פה ושם, לאלה שלא היו, אבל זה הזמן להפריע לי. אז ניסיתי להסביר שאנחנו מאז אמצע המאה ה-20 יודעים לכמת את המושג הזה של אינפורמציה. זה די מדהים היום כשאנחנו חושבים על זה, כשאנחנו נמצאים בתוך העידן הזה שנקרא עידן המידע, המילה אינפורמציה שחוקה קצת אפילו, אבל עד בערך 1940 לא ידעו, לא יודע, המילה מידע, כמו שאמרתי גם קודם, היה לה בערך אותה משמעות שיש לנו היום למילה מודעות. כלומר, משהו כזה לא ממש מוגדר, אבל ברור לכולם. ומאז אנחנו, בעזרת שתי תורות מתמטיות שהתפתחו במקביל ושתיהן מאוד מאוד חשובות, אחת תורת האינפורמציה של שנון, שהיא בעצם תורה של תקשורת, שמדברת על העברה של מידע ממקום למקום, ודיברתי על זה רק קצת. זאת אומרת, שיותר חשוב שהוא בעצם, או, זה שהוא משתמש בזה לתקשורת, וזאת אפליקציה, בעיניי הוא מניח את היסודות להגדרה המדויקת של המושג עצמו של מידע. ותחום אחר שהתפתח ממש לתמונת ראי שלו, הצד השני של אותו מטבע, זה המושג של מידע בחישוב. התפתח נניח על ידי טיורינג ואחרים, שוב, באותם שנים פחות או יותר. אגב, שניהם הגיעו לדברים האלה דרך במהלך מלחמת העולם השנייה, טיורינג קצת קודם, עוד מהמשפטים שהגיע לי וכל מיני דברים כאלה, אבל דרך הצורך לעסוק בהצפנות ובהסתרות של תקופה וזוהים כאלה. עכשיו, טיורינג מתעניין יותר במניפולציות של מידע, טובה שאנחנו קוראים חישוב, אבל שניהם הגיעו לתובנה היסודית הזאת, שא' מידע אפשר לכמת בעזרת תשובות לשאלות כן לא. מה שאנחנו קוראים שאלות בינאריות, שאלות שיש להן תשובה או כן או לא, ושאני יכול לכמת במספר כמה מידע יש בתשובה לשאלה, לפי ההסתברויות שהיו לפני ששאלתי את השאלה, לפני ששאלתי תשובה לשתי האפשרויות. כמו שאמרתי, נתתי לכם את הדוגמה הזאת שנניח יש לכם, אתם משחקים איתי את משחק 20 השאלות, כן, ואתם אחד המספר, ואני צריך לנהל מספר בין 1 ל-100, ואני צריך לגלות אותו בשאלות כן לא. השאלה טובה מבחינתי היא תהיה שאלה מאיזה טיפוס, מהטיפוס שהתשובות מראש הן קרובות ככל האפשר לאקראיות. כלומר, שמראש אני אקבל סיכוי חצי, ככל שאני יכול קרוב יותר לחצי, ש...
שהן תהיינה כן או לא. זאת אומרת, השאלה טובה זה האם המספר הוא זוגי. אתם מראש אתם לא יודעים. ואם אני אומר לכם, למשל, האם המספר הוא 15, אז זאת לא שאלה מאוד אינטליגנטית במובן הזה, כי הסיכוי מראש, בלי שאתם יודעים שום דבר על המספר שתקבלו כן, הוא 1 ל-100. שאלה כמעט נטולת מידע. ומה שאמרנו שאפשר עכשיו לבנות שאלונים, כן, אני שאני רוצה לגלות את המספר שבחרתם, אז אני אשאל להם דיין גדול מ-50, תגידו כן, אני אשאל להם דיין גדול מ-75, תגידו לא, אני אשאל להם גדול מ-60 ומשהו 7.5, השאלות, מה שחוצה זה פחות יותר לשניים, ואני אקבל עץ של שאלות, שכל אחד מהמספרים שלכם יישב בסופו של דבר באיזשהו עלה של העץ הזה. לעץ הזה של השאלות הבינאריות אנחנו קוראים קוד בעצם. אנחנו קוראים לו, בסדרת התשובות, בצורך העניין, שמביאה אותי לעלה מסוים בעץ, היא המילה שמגדירה באופן יחיד בקוד הזה את כל אחד מהאיברים שניסיתי לגלות. אז יש קשר הדוק בין המושג של מידע, המושג של תשובות לשאלות בינאריות טובות, קוראים לתשובה בינארית כזאת, אם זה 0 או 1 או כן או לא, קוראים לזה ביט, או יחידה בינארית של מידע, ואם הביטים האלה הם שווי הסתברות, כלומר, אפריורי, כל השאלות היו טובות, נעתם רק שאלות שהסיכוי לקבל אחד היה, כן היה חצי ולא היה חצי, אז אני אומר שהעץ הזה הוא מושלם, הוא אידיאלי, ואז אני מקבל גם את התיאור הקצר ביותר במוצע של הנתונים שלי. זה גם הבסיס לכל השיטות שנקראות שיטות של דחיסה או שיטות של קיבוץ של מידע. מה שיפה בעניין הזה שקיבלנו הגדרה אובייקטיבית לגמרי ומתמטית מדויקת של מידע במשהו, בכל דבר שאני יכול, שאני מראש אומר, אני לא יודע משהו. אני חושף את אי הידיעה הזאת, אני חושף את הידיעה על ידי סדרה של שאלות, המספר הקצר ביותר של שאלות שאני יכול לשאול, שאני צריך לשאול כדי לחשוף את המידע, זאת הייתה האינפורמציה שחשפתי. ושימו לב שאם עשיתי את זה טוב, אז סדרת התשובות שאני מקבל, נראית בסוף כמו סדרה אקראית של בי. סדרה אקראית, זאת אומרת, אני לא יכול להבחין בינה או בין הטלות מטבע מוזמנות לכאורה. זה דבר די מעניין, כלומר, לקחת תמונה של ונגו, כמו שאני רואה את זה, ולהפוך אותה, לשאול כמה אינפורמציה יש שם, זו שאלה קצת מגוחכת, אבל אם אני יכול לקבץ אותה באיזושהי דרך, במקסימום שאני יכול, כלומר, למצוא איזו שיטה לשאול עליה שאלות, בצורה כזאת שכל השאלות הן יכולות שיותר טובות יותר טובות, בסוף אני אקבל תיאור מחרוזת של ביטים, סדרה של תשובות כן, לא, כן, לא, כן, לא, שיגדירו לי את כל מה שאני צריך לדעת על התשובה, על התמונה של ונגו, בסוף העניין, זאת נקראת דחיסה. הפעולה הזאת של דחיסה של מידע, אולי הפעולה היסודית ביותר שאנחנו למדנו לעשות בעקבות שנון עם מידע, כן, לתאר אותו תיאור קומפקטי ותמציתי, ובאיזשהו מובן זה מדד אובייקטיבי למורכבות של דבר. מה שאני רוצה לעשות עכשיו זה להמשיך קצת בקו הזה ולקשור את זה עם המושג של סתר, שזה אולי המושג יותר אינטואיטיבי, יש לי פה באמת כל מיני כמה שקלים יותרים. אז את התמונה הזאת והראיתי לכם, כי בסופו של דבר מה שאני רוצה לנסות להגיד על אותו מעגל תפיסה פעולה במושגים של מידע, זה שאנחנו נמצאים מידעת עם סביבה, בקשר עם סביבה חיצונית לנו, שלצורך הקורס הזה דבר הנוח ביותר לחשוב על יצירה מוזיקלית, אבל רצף של צלילים. הצלילים האלה יש ביניהם קשר סטטיסטי, כלומר לא לגמרי עקרים, למרות שבתמונה הזאת קשה לראות את זה, אבל נניח לרגע שיש פה שפה, או יש פה מוזיקה. אוסף של צלילים שמייצרים יצירה מוזיקלית מאוד מאוד רחוקים להיות עקרים, נכון? תסכימו איתי. הנה זה יהיה באמת עקראי, יכול להיות החיזוי שלנו של מה שבא אחר כך תהיה מאוד מוגבלת, ולכן גם תהיה לנו איזושהי הפתעה קבועה לא מעניינת. מוזיקה מודרנית, כן. השאלה היא מה קוראים מוזיקה מודרנית, אבל אם זה רעש לבן זה לא מוכח מוזיקה. אבל בסדר, זאת אומרת, יש באמת מבנה יותר מורכב, אני חותך את נגיע לזה, בשביל לחזות, אולי, כן, אני השנברג כזה, אני צריך ללכת מאוד רחוק במעגל שלי בשביל לראות את ה... להתחיל לחזות בצורה מדויקת. אבל אין לי חיזוי טוב בטווחים קצרים, זו בעיה קשה מאוד להתפיסה שלנו. אבל אני בעיקרון, המאסטרס מייצרת איזשהו, יש באיזשהו מידע, שאני קורא לו המידע החיזוי, יש קשר בין מה שיש בעבר של הסדרה שלי ולעתיד שלה. כלומר, משהו, אני מראה לכם חלק מהצלילים שקדמו,
נוצרות לכם ציפיות שאומרות משהו כאן, מבחינה סטטיסטית, רגולרי, חוזר על עצמו. וזה אומר שני דברים. זה אומר, א', אני יכול לנחש קצת יותר טוב מהקראי מה יקרה, ויש לי ציפיות. דבר השני, אני יכול לתמת את זה במושגים של מידע, על ידי לשאול כמה טוב בעצם, כמה רחוק מהקראי יהיה הסימן הבא במושגים של מספר הביטים, מספר השאלות הבינאריות, השאלות כן או לא, שאני צריך לשאול כדי לחשוף. וזה נותן לי שלושה קמתים מאוד מעניינים לשלושת הערוצים האלה שדיברנו. האחד זה באמת כמה מידע יש בעבר של היצירה על העתיד שלנו. וזאת, כמו שאתם מבינים, לא שאלה נורא טובה. תחשבו לשאול, כשאני אומר כמה מידע, אני מקווה כמה שאלות כן או לא אני צריך לשאול כדי לחשוף את כל מה שאני יכול להגיד. אז זה לא ממש מוגדר, כי זה ברור ש... אני רוצה להגיד לכם כמה אחורה אני מסתכל וכמה קדימה אני מסתכל. באיזשהו מובן, זו באמת שאלה מאוד מעניינת, אבל אם אני חושב את עצמי נניח לשנייה אחורה, או שעה אחורה, או זה פלוס כל מיני אינפורמציות נוספות שיש לי, כן, למשל, אני מכיר את תיאוריות מהסוג הזה, אני מכיר את התקופה, אני מכיר את הסגנון, יש לי המון ציפיות שנובעות מהרקע, כן, שהן לא של היצירה הספציפית, נכון? כל הדברים האלה, דברים שאנחנו קוראים להם לפעמים בתורת אינפורמציות, side information. יש אינפורמציה נוספת שנמצאת ברקע, כרגע אני לא מדבר עליה בכלל, אבל בעיקרון אני יכול לשאול עכשיו, בהינתן חלון כזה של זמן, כמה מידע, ראיתי את השישת הששת הצלילים האלה או חמשת הצלילים האלה, מה אני חושב שאני יודע על הפיל שהגיע פה. עכשיו, אם לא הייתי יודע כלום, יש פה כמה, שלושה צלילים, אז זה הסתברות שליש, כן. אבל בעיקרון, אם אני יודע משהו, אז אני יודע... יותר, אני יודע יותר טוב משליש, שליש, שליש. כלומר, יש לי, אני צריך לשאול פחות שאלות, יש לי ירידה באותו, במספר השאלות שאני צריך לשאול, במספר השאלות המינימלי שאני רוצה לשאול, כדי לברר מידע, יש איזה שם, קצת מבלבל, בעיקר אלה שלמדו קצת פיזיקה, אז קוראים לזה בתורת אינפורמציה אנטרופיה, והמונח הזה אנטרופיה הוא פשוט, בדיוק כמו שאמרתי, מספר השאלות המינימלי בממוצע שאני צריך לשאול כדי לברר להסיר אי ודאות מסוימת ממשתנה. אז אני יכול לכמת את מידת החיזוי או החיזויות, כן, ה-predictive information שיש בסדרה עצמה של העולם. עכשיו, מה אני עושה שאני מקשיב ליצירה? אני במידה מסוימת מחפש דרכים במוח המוגבל שלי לזהות איזשהן תבניות בעבר של היצירה שיאפשרו לי לקבל מידע מועיל על העתיד. כי מידע מועיל, נגיד את זה רגע בצורה פשוטנית טוב, מידע מועיל גורם לי לסיפוק שאני מתגשם. כלומר, אני מצפה לצליל הזה, או לאקורד הזה, או לסדרת הצלילים הזאת וכן הלאה. וכשהיא באה, אמרתי, אה, יפה. מה זה עושה לנו? דופמין, בין היתר. והתחושה הזאת, מי שלא יודע מה זה דופמין, שיחשוב פעם מה הוא מרגיש, שציפייה מתגשמת, מה זה עושה לו, כן? או מה הוא מרגיש שהוא מתאכזב, כן? קיבלתי איזו מתנה ופתחתי את הפיפה ולא היה שם כאילו מה שרציתי. זאת ירידה של דופמין. אז יש כאן קשר מאוד ישיר עם התחושה שלנו. עכשיו, אז אני עכשיו יכול לעשות מניפולציות עם העניין הזה, נכון? אני יכול להתחיל לבנות ציפיות והפתעות בצורה מאוד מחוכמת שתאפשר לי כל הזמן ליהנות או כל הזמן להיות מופתע או כל הזמן לשמוע דברים שקודם לא שמעתי וכן הלאה. בואו נדבר על זה קצת יותר ברצינות. השאלה היא מה עושים הערוצים האלה. אז הם באיזשהו מומן צריכים לייצר איזה מין דטקטור, כלומר, מה שאנחנו קוראים דקודרס, כן, מפענחים, שבמידה מסוימת יודעים להוציא מהעבר של הסיגנל את אותם דברים שבאמת חוזים טוב את העתיד. אבל אני טוען שהתפקיד היחידי של החישה שלנו הוא למצות את אותו מידע שהוא רלוונטי לחיזוי. כל מה שלא רלוונטי לחיזוי, באופן עקרוני אני רוצה לשכוח. לא הבנתי, אם אתה רוצה להיות לא דופמין, או שאתה מעדיף להיות מופתע. זהו, גם אני מופתע. שאלה טובה, תשמור אותה. השאלה טובה מאוד, השאלה הזו מבלבלת את כולם הרבה זמן. אנחנו לא אוהבים ל... אבל זה בסדר, זה באמת לא כל כך פשוט. בסדר, אנחנו ננסה להסביר, אם יצליח. מקווה שעד סוף שבוע אני אדע בעצמי. אבל מה שחשוב זה שכמובן אנחנו... לא סתם חוזים,
אני מנסה, אז לא יש כמובן יש כאן דקודר, כן, מי שקצת יודע, מי שקצת שמע על ערוץ האינפורמציה, על תורת האינפורמציה, יכול לחשוב על זה בצורה הבאה. כאן יש, עתיד משדר לנו כל מיני מסרים. לא אדוי, כן, יש כל מיני דברים בעתיד שהייתי רוצה לנחש. והמטרה של חושים שלי היא לפענח את המסרים האלה, כן, אז אני צריך לבנות דקודר סטובים שיודעים לפענח. מצד שני, אני לא סתם רוצה לחזות, אני רוצה לחזות בגלל שההתנהגות שלי, אם אני יודע לחזות מה יקרה, כמו שאמרתי כבר קודם, אז אני יכול להתנהג בצורה יותר יעילה ויותר מועילה. כמו שקורה במשחק שח, או כמו שקורה בהשקעה בבורסה, או כמו שקורה בכל פעולה שאנחנו עושים, אנחנו מהמרים בעצם על העתיד. אם אני יודע מה יקרה, אני יכול להיות מוכן, שאני מוכן, שאני מבצע פעולות שמותאמות למה שיקרה. אם תחשבו, אני יודע שאתם נוהגים על הכביש, אם אתם יודעים, עם אופק סיבובי יותר גדול, אתם מפעלים תכנן יותר עמוק, אתם יכולים לעשות דברים בצורה יותר יעילה, וכאן הדבר הזה מתמצא במשהו שקוראים לו value, כן? ערך. ערך, הערך החומרי הזה יכול להיות כסף, זה יכול להיות, לא יודע, מזון, זה יכול להיות השכלה של ילדים, יכול להיות כל מיני דברים. עכשיו, להרבה דברים אנחנו נכנסים value בחיים, זה לא כל משנה מה זה, אני תמיד יכול לתרגם את זה בצורה זו או אחרת ליכולת חיזוק. זה אולי לא לגמרי ברור, אבל יש קשר חד חד-ערכי בין הערך של המעשים שלי ובין היכול שלי לדעת מה יקרה. זה כמובן, בדבר כמו מוזיקה, אנחנו לא ממש חוזים, אלא כאן אני גם מנגן, כי אני אומר, אני צריך לעשות גם משהו, אבל אם אני סתם מקשיב, אני מנצל חלק מהמעגל, אני מנצל את זה ממנו לחיזוי, נהנה מהחיזוי, אבל לא מבצע את הפעולה. אבל זה עדיין גורם לי ענה. כלומר, יש לי פעולה פנימית שהיא לגמרי, מבוזעת את זה. אז זה בעצם כל הרעיון. אני רוצה לעוד על זה. כמה אנשים פה באים ממדעי המחשב או ממשהו כזה? קצת יותר, אולי ראו דברים כאלה, אני אעשה את זה ממש בקיצור. אנחנו יכולים לתאר מודל כזה בצורה יותר מתמטית. מה שאתה לא אמרתי, זה לא מה עושים, רק שאתה תכן תחושה שהדברים שאני אומר, לא סתם כפה ידיים. ואני יכול באיזשהו מובן לתאר את זה בעזרת מודל שקוראים לו מודל גרפי הסתברותי, שזה היום השיטה הכי נחמדה לתאר רשתות, כולל רשתות עצביות, אבל רשתות בכלל של תהליכים. ואני יכול לחשוב על זה כאילו העולם מתקדם בעצמו באיזשהו מובן מרקובי, המוח שלי, כן, המיינד שלי מתקדם בעצמו באיזשהו מובן מצד לצד הזמן, וביני ובין העולם יש שני סוגים של קשרים לוקליים. קשר אחד זה מה אני שומע או מה אני רואה, האובזרבציות, וקשר שני זה איזה פעולות אני עושה. אז המעגל הזה נמצא פה במין מודל הסתברותי כזה, החיצים האלה יש להם כוונה מאוד קונקרטית, כן, אחרי כל חץ כזה, הוא אומר, זה הסתברות מותנית. ומה ההסתברות שהעולם היה במצב W ואני ראיתי O, או מה ההסתברות שהייתי במצב M ועשיתי A וכן הלאה. ואת ההסתברות האלה אנחנו צריכים לחשב, וכשאני עושים את החשבונות האלה, אז אנחנו מקבלים בעצם שני קמתים שהם מאוד מאוד מעניינים. אותו דבר שקראתי לו value, כן, הערך של הפעולות שלי, זה דבר חיצוני ש... קשור למעבר של העולם ממצב למצב כתוצאה במשולש העליון הזה, כן? ראיתי משהו, הגבתי וקיבלתי איזשהו reward. שוב, אלה שלמדו קצת דברים כאלה, למשל ב-reinforced learning או באיזשהו קורס כמותי כזה אחר, אז זה ה-reward הקלאסי שבדרך כלל נכנסים אותו לדופמין, אבל אני מציע סיפרות יחד אותו לדופמין, זה ה-reward שאני קורא בחוץ. זה הכסף, זה הרווח הצרדותי, המזון, כל הדברים האלה שאני קורא להם ה-external reward. אבל ברור שקורה גם משהו מאוד מעניין במשולש הזה. כשאני עובר ממצב פנימי אחד למצב פנימי הבא, משהו, אנחנו קוראים לזה belief state, כי יש לי אותו מוח חושב שיודע מה קורה בעולם. אבל אני לא יודע באמת מה קורה בעולם, כי בדרך כלל אני לא ממש יודע את מצב העולם, יש לי איזה מודל של העולם. לייצוג שלי של מצבי העולם, אנחנו קוראים מצבי האמונה שלי או מצבי ה-belief state שלי. ושהאמונה שלי מתפתחת במצב אחד למצב אחר, כתוצאה מזה שעשיתי משהו, והעולם החזיר לי משהו. כן, תחשבו על זה בתור שאלה, תשובה. או מדידה ותוצאת המדידה. או חישה, כן, כל חישה, אפשר לחשוב עליה, מכאן מבט של מדען, כן, אני מסתכל ואני רואה, קיבלתי תשובה. אני שואל שאלה, זה סוג של, כן, העולם שולח לי ומקבל, הוא כאילו משחק את המשחק ההפוך. אני שואל ומקבל, משהו כאן קורה בדרך. מה קורה בדרך? מה אני מרוויח? מה הרווחתי ששאלתי אותם את השאלה על המספר? קיבלתי, הדבר היחידי שיכולתי להגיד בוודאות שקיבלתי מכם, זה מה שקראתי קודם, מידע.
כלומר, קיבלתי תשובה למשהו ששינה את מצב האמונה שלי. קודם חשבתי שהמספר הוא בין 0 ל-100, עכשיו אני יודע שהוא גדול מ-50. צמצמתי את ההסתברות שהייתה לי על הדברים הלא ידועים. השינוי הזה של ה-belief state שלי, של מצב האמונה הפנימי שלי, מקומט במודל הזה על ידי משהו שאני קורא לו information gain, או הרווח באינפורמציה, ואת הרווח הזה אני סוף מודד בביטים. כלומר, אני שואל כמה בעצם הרווחתי מזה שקיבלתי תשובה מסוימת השם. והמודל שאנחנו משחקים איתו, אני וחבריי ותלמידיי הרבים, בכל מיני וריאציות, זה לנסות לעשות אופטימיזציה על המעגל הזה. כלומר, לנסות לראות מה הדבר הכי טוב שאתה יכול לעשות מבחינת הרווח שאתה מקבל בריוורד, והרווח שאתה מקבל במידע, מה הפעולה האופטימלית, מה הפוליסי, מה ההתנהגות האופטימלית וכן הלאה וכן הלאה. ועל זה שם אפשר לשים את זה בהרבה מאוד מסגרות, ואני רוצה לרדת מהסיפור הכללי הזה שאני דיברתי עליו הרבה מאוד בשבוע האחרון, ולדבר על דברים קצת יותר פשוטים. עכשיו כבר אני רק רוצה קצת לחזק בקורס הזה, יש איזשהו שאלות על זה? את המושג, את הידע שיש לנו באמת על מידע, איך אנחנו יודעים שמידע באמת חשוב הוא? יש כל מיני דוגמאות מעניינות, שוב, לא ממש בטוח שאני רוצה להיכנס כאן לכל הפרטים, ויש כל מיני פרדוקסים שלפעמים אפילו מייחסים אותם לחוסר רציונליות. כן, אחד מהם, למשל, אדוני אינטרסי וקנמן, שעושים ידים מאוד ידועים, אחד מהם אפילו פרס נובל, על בין היתר, על זה שהם אמרו לנו שאנחנו לא רציונליים. כלומר, שאנחנו לא תמיד מגיבים, או לא תמיד עושים את הדברים שהגיוני לעשות לפי איזושהי תורה חילוצית. אחד הדברים המפתיעים, אחד הפרדוקסים שידוע כבר מאז שנות ה-60, שזה האספרד פרדוקס, הוא נוסח כך, אני אתראו לכם שיש לי, אני אומר, יש לי שתי ידיים, אני אומר לכם, ביד אחת יש לי מספר שווה של כדורים אדומים וגולות, אדומות וכחולות וכחולות, וביד השנייה יש לך מספר לא ידוע, אני לא אומר לכם מה הפרופורציה. עכשיו אני מחליף את הידיים, אומר לכם, תבחרו יד, ואז תוציאו באקראי גולה, אם היא תהיה כחולה תקבלו 100 דולר. אז אתם עושים, הבחירה היחידה שלכם זה איזה יד, מאיזה יד להגריל. אז אני אומר לכם, ביד אחת 50-50, וביד השנייה זה יחס לא יזור. מה תעשו? אז זה לא לגמרי מובן מאליו, מה תעשו? ומסתבר ש... כן, אז... תבחרו משהו, לא חשוב, כן? יש פה אופטימיסטים, תבחרו משהו. יש כאלה שתמיד ילכו על בטוח, נכון על בטוח במקרה הזה, על היד ה-50-50. ויש כאלה שיעדיפו ללכת על היד הלא ידועה. יכול להיות שיש שם יותר. אבל רוב האנשים מסתבר, משהו כמו 70% מהאנשים, מעדיפים את השירות הראשונה עדיין ללכת על בטוח. סליחה. אבל אז, אני אומר להם, אוקיי, לפני שאתם בוחרים, לפני שאתם את ההגרלה, אני אתן לכם שירות להחליף את הצבע. באותם ידיים. תבחרו, עכשיו תקבלו דווקא את המאה דולר על אדום ולא על כחול. האם תחליפו את הבחירה שלכם? סובר לנך שלא, למה לא? אז תראי, תעשי את החשבון הסטטיסטי, ותראי שתמיד כדאי להחליף. תמיד כדאי להחליף. אם חשבת שהיד הזאת יותר טובה, כלומר, ביד השנייה יש פחות כחולים, אז יש בעצם אדומים. נכון? אז באופן עקרוני, רוב בני אדם לא מחליפים. אז זה נשמע לאדון, לאנשים, לתורת המשחקים, כדבר לא רציונלי. איך אפשר להסביר את זה? אז אפשר להסביר את זה, מסביר בעזרת מושגים של מידע. כלומר, מתי אני יודע יותר? ממה אני מופתע יותר? אתה לא חושב שאני רוצה להקטין את ה... אני רוצה דווקא להרוויח הרבה, כי אני לא אעשה לכם את הניתוח כדי לסוף, כדי לבלבל אתכם. אני מדבר כל מי שחושב על זה יותר מדי זמן. אבל באופן עקרוני, השאלה שאני שואל אם זה באמת לא רציונלי. ואני טוען שאפשר להסביר את זה במושגים של... אני כבר רוצה להיות, לא רק רוצה לקבל את המאה דולר, זה אומר, יפה מאוד מאה דולר, בכיס, אבל יש לי גם איזשהו עניין להיות בשליטה של מה שיקרה. בסופו של דבר אני מודד את ה... אני לא רוצה לך לתרגל את זה, כי יש כאן איזשהו באג קטן בניתוח, אבל תאמינו לי שאפשר לנסות להסביר את הפרדוקס הזה בעזרת הרצון שלנו להיות
מה שנקרא, מה שקוראים בספרות הזאת, ambiguity aversion, כי אנחנו לא יודעים להיות מוטב אמביגי.